בביתו בכפר ורבורג, במשק שהקימו סבו וסבתו, נסענו לפגוש את יניב פרידלר. אני מסתכל אלייך או לפה? אליה, תסתכל אליה. אנחנו יושבות בכפר ורבורג, מסביב גינה פורחת, כובע הנזיר, בשלל הדרור, ריח הפרות, מושבניק דור שלישי. מה ואתה ואשתך רעייתך הקמתם, לקרוא לזה מרכז ספרותי או אני יודעת תרבותי, ונדבר עליו כמובן, אבל מה למושבניק, דור שלישי של חקלאים ולספרות ולערבי תרבות ולכתיבת שירה? מאיפה זה בא? ספר שירה בגיל מבוגר. כן, מאיפה זה בא? זה משהו שקרה לי במהלך החיים. אני באמת גדלתי בתוך שפה שהיא מושב כפר ורבורג, נוסד ב-1939. סבא וסבתא הם פה מההתחלה. פה יזכירו שהם לא מההתחלה, שהם הגיעו שנה אחרי, כמו בכל מושב, לא ב-39 ו-40. אבל הם פה מההתחלה, ואבא וכל האחים גדלו כאן במשק המשפחתי ורפת, ובאמת מי שמכיר את השפה של התיישבות עובדת, אז היא מתרכזת בשני מעגלים של מוסר עבודה ומוסר מידות. זאת התורה. זאת אומרת, אתה גדל לתוך השפה הזאת. שאלות שעולות אצל כל אחד במהלך החיים התחילו ככה לנקר בי ככה בפנים, בלב, בראש. כבוגר כבר. כן, כבוגר, לא בילדות, אבל כבוגר, אחרי הצבא וטיולים בחול וחוזרים ומה ללמוד, וככה שנות ה-20 והשאלות האלה ככה ניווטו אותי בסופו של דבר ללימודים של תואר שני בפילוסופיה. ככה ניסיונות לקבל מענה באמת לשאלות קיומיות, לשאלות של רוח. ומצאתי את עצמי עושה תואר שני בהיסטוריה ופילוסופיה של המדעים באוניברסיטת תל אביב. כמה שנים ככה קסומות שם באיזשהו מקום היה אולי ההתחלה של איזשהו צוהר לעולם של רעיונות, של רוח. וזה פתח אותך גם לעולם הספרותי? עדיין לא. כן. עדיין לא, אבל זה בהחלט פתח אותי לאיזשהו נקרא לזה התבוננות פנימית. זאת אומרת, לחיות חיים שבהם אני באמת מבקש לתת איזשהו מענה לקולות פנימיים, אותנטיים, לתשוקות שלי, לדברים כאלה. זאת אומרת, המקומות האלה של רוח, של פילוסופיה, של משמעות, אז הם השפיעו עליי בכיוון הזה. ושם באמת החלטתי שאני מנווט את החיים למקום של חינוך. כי זה משהו שתמיד היה קרוב אליי, והמגע עם אנשים. וגם הרצון לנתב, להשפיע? לא. אבל הרצון, זאת אומרת, היה לי תואר ראשון במתמטיקה, מדעי מחשב, עבדתי קצת בהייטק, והחלטתי לעשות קאט, זאת אומרת, זה ממש לא עשה לי טוב, הרגשתי שזה לא השפה שלי, אני לא שם. זאת אומרת, זה היה ממש תקופה שחורה, לא ארוכה, ואז ממש חתכתי וחיפשתי עבודה בחינוך. ומצאת? כן. את מבוקשך? באיזה תחום? עבדתי שנתיים, זאת אומרת, תוך כדי התואר השני עבדתי בסיעוד של נכי צה"ל, זאת אומרת, ליוויתי נכי צה"ל. בשיקום שלהם? לא, יש אגף במשרד הביטחון שאחראי על מלווים של נכי צה"ל, זאת אומרת, בהתאם לנכות, בהתאם זה, אז הבחור שאני ליוויתי היה מישהו שהיה זקוק לליווי 24 שעות, היה קשה של 100% פלוס, ואני הייתי איתו 8 שעות ביום במשך שנתיים, זאת אומרת, זה היה
סוג של המעבר הזה בין עולם ההייטק או זה זאת אומרת, במקביל למדתי את התואר השני, ושם זה היה מין איזשהו סטאז' כזה, איזושהי הבנה גדולה שלי. זה הרבה יותר מחינוך, כי יש בזה גם משהו מאוד של חמלתי. נכון. והרבה יותר, זאת אומרת, אתה נדרש לדעתי לעוד תכונות שאין... זה הבית ספר, מבחינתי זה היה בית ספר מאוד גדול, של באמת, כמו שאת אומרת, אתגרים של חמלה, של התמדה, של ללוות מישהו שהמצב שלו מדרדר אפילו, זאת אומרת, אתה נמצא ליד מישהו ואתה לא יכול, זאת אומרת, במבחן התוצאה אתה עושה את המקסימום, אבל זה לא איזה, באמת זה, כן, וזה היה שיעורים גדולים לחיים. אתה יודע, כשאני יושבת מולך ושומעת את הסיפור המרתק שלך והלא כל כך, הלא שגרתי, אני אומרת לעצמי, אם זה לא הרגע שכשאתה נוכח בתוך החוויה הזאת האנושית כל כך, של ללוות אדם נכה, אדם שהוא בעצם כבר חסר סיכוי במובנים רבים, אם לא אז פורצת באמת אותה שירה שאנחנו עכשיו מחזיקים בספר שלך, ואם זה לא התוצאה, אם זה לא הבום הגדול, המפץ, לא? לא. זה לא הבשיל שם, זה לא, זה הרי משהו הרי מה מייצרת, זאת אומרת, מאיפה בא לנו הרצון הזה לסרטט שורות שהופכות לשיר? אולי מתאים השיר הזה, מאין אכלתי את שירי? שתקרא לנו. מאין אכלתי את שירי, שזה באמת מן הסתם מתכתב עם ביאליק. מאין אכלתי את שיריי. בארון הספרים של ילדותי, צ'יפופו, טוקידס ודנידין. ספר זיכרון לדוד יוסף, ספר יובל המושב, וטרילוגיית 1000 זמר ועוד זמר שאנו פותחים ושרים בסוף ארוחות חג. בערב שבת מתיישבים לשולחן במקומות קבועים, קידוש ובתיאבון, ואחר כך יומן ומערבון. למחרת מתעוררים בתחושת אשם של מאחרי קום, מסבים עם ההורים לשולחן ארוחת הבוקר, ברקע גשש החיוור ואני צוחק במקומות הנכונים. לא יוצאים לטייל, לא לומדים לזהות פרחים. מדי פעם אבא שואל, מי היה קרשק? מלך הקופים. מי השוער הכי טוב? חודורוב. אם ראית נחש שחור, סימן שאין צפעים במשק, אנחנו משיבים. והכותרת של השיר הזה היא מאין אכלתי את שיריי. אז זה היה אמור להיות תשובה למה ששאלתי. כן, כי אנשים ששואלים אותם מאיפה השירים וזה, הם בדרך כלל יגידו לך, ובגיל 11 סבתא הביאה לי לראשונה את עמוס עוז, וקראתי את זה, ושלום עליכם, אני זוכר את סבא שלי. אני לא גדלתי לתוך השפה הזאת. זאת אומרת, שאתה מאזין לקונחיית המשק, אתה לא שומע אנשים קוראים ספרים. אתה לא רואה אנשים קוראים ספרים. אתה שומע קולות של טרקטורים, אתה שומע קולות של אנשים עובדים, אתה שומע אנשים מדברים, דיבורים של יום-יום, סמולטוק כזה. של תפתח את הרדיו, רשת ב', התחיל הזה, מה אתה אומר על המבצע בעזה, תוך כדי עבודה. זאת אומרת, יש עבודה יומיומית שבה אתה נמצא 9-10 שעות ביחד, ברפת. או שאתה עושה את העבודה בשקט, בדומיה, כל אדם עם עצמו בתוך הקשב הזה, או שאתה באמת מנהל שיח של אנשים שחיים יחד, עשרות שנים יחד. זה מביא איתו דינמיקה מאוד מסוימת של דיבור, זה לא חבר שאתה פוגש פעם בשעה. והשתיקות והטרקטורים ומכון החליבה והפרות, זאת הספרייה של חיי. זה המעיין, כן? זה המקום שממנו, כשאני חוזר לקחת חומרים לכתיבה, זה המקום.
אז אני עוד פעם אומר ככה, חוזר לנקודה הזאת של המקור, אז בדרך כלל מציינים ספרים, הוגים, דמויות, כן, רקע תרבותי שמניע אותך לכתיבה. ואצלי הרקע הוא מאוד ברור, זאת אומרת, הוא החיים שלי, הוא לא הרקע הזה, זאת אומרת, הוא לא ארון ספרים. ארון ספרים, יש בו אנשים חיים, יש בו עבודה, והסיפור של עושר תרבותי וארון ספרים הגיע יותר מאוחר. זאת אומרת, יש פה שיר שאני כותב בו שבהתחלה בארון היו רק בגדים, בגדי עבודה. יותר מאוחר התמלא ארון הספרים, ובהמשך הסתבר שמה שאבא מציע ומה שבבא מציע זה אותו דבר. נבקש אותך אולי לקרוא את השיר הזה. כן. מסכת אבות א'. בתחילה מסכת אבות הייתה חליבת בוקר. אחר כך, לצד ארון בגדי העבודה, התמלא ארון הספרים. בהמשך התברר שמה שאבא מציע ומה שבבא מציע חד הם. אז השורש הוא ארון בגדי העבודה. זאת אומרת, השורש הוא אבא, הוא הבית מדרש, יש לי, כל משפט פה זורק אותי לשיר אחר, יש לי שיר שנקרא בית מדרש, שמדבר על המשק כבית מדרש, ובאיזשהו מקום המעטפת הרעיונית התרבותית הגיעה אחר כך. הספר הזה הוא איזשהו ניסיון לתת מילים. הדהוד, לא? גם. הדהוד, מילים לתורת חיים, לשירת חיים, שהיא לא כתובה. היא תורה שבעל פה שהיא לא כתובה, ובאיזשהו מקום הרבה פעמים שמנסים לכתוב אותה, זה מסרס אותה, זה מצנזר אותה, זה קוטע אותה. זאת אומרת, התורה הזאת כוחה בשתיקתה. כוחם של האנשים שחיים את הדבר הזה הוא לא בדיבור, הוא לא בשפה הספרותית. ובאיזשהו מקום, כשאני התחלתי לכתוב את הדברים, זה היה חלק מתהליך היציאה שלי גם מהמשק. זאת אומרת, יש קושי גדול להיות בה גם וגם. זאת אומרת, אני לא אגיד שאני ברנר, אבל ברנר הוא לא חפר בורות. זאת אומרת, האנשים האלה זה או-או. יש את האנשים שחופרים את הבורות ויש את האנשים שמספרים עליהם. הוא ניסה לחפור. הוא ניסה, אבל הוא לא הצליח. והוא לא הצליח. רק כשהתחלתי את התהליך הפנימי שלי של היציאה מתוך המרחב הזה של המשק, הצלחתי להתבונן על זה מבחוץ ולדבר על זה. כשאתה חי את הדברים האלה מבפנים, אתה לא כותב אותם. אתה כמעט אפילו, זה כפירה, זה סוג של חילול הקודש. שפות אחרות. כן, זה שפות אחרות. זאת אומרת, רק כאשר אתה יוצא לאיזשהו מעוף ציפור או מבט חיצוני על הדבר הזה, אתה יכול להתבונן על זה ולנסות, כן? בסוף, המשוררים האמיתיים זה אלה שעושים את זה ולא כותבים את זה. הם חיים את הדבר הזה. אתה יכול לקרוא לנו? מה? יגיל, אבל האם זה לא נכון שאתה בא מעולם הרוח? לא. בשורש... במכינה? נכון, אבל זה בגילאים מאוחרים, עד גיל 30. אז יש לך עולם החומר, הרוח? הבית ספר שבו גדלתי הוא עולם החומר של הרפת, אני אקריא פה שיר שנקרא בית מדרש, והטרקטור מקלטר את זבל הפרות. הפוך בה והפוך בה דכל הבא. יחד, בהילוך איתי, אבא ואני כותבים את הדף היומי. השיר נקרא בית מדרש. משק הוא בית מדרש. משק הוא מרחב שבו חיים יחד 2, 3 ולפעמים 4 דורות. ובמשק מועברת תורה שבעל פה. זה מה שקורה בבית מדרש. והשיר הזה מתחיל והטרקטור מקלטר, כן? הוו והטרקטור. היה פה משהו קודם. זה לא מתחיל ממני. כמו ספר שמות, ואלו שמות בני... היה את ספר בראשית, נברא עולם, סיפורים, וירדו וחזרו ורצח, היה פה משהו, זה לא מתחיל ממך. משק הוא איזשהו מקום שבו אתה גדל לתוך מציאות שיש
יש איזושהי היררכיה מעליך, יש פה אנשים קדמו לך, ובתוך הדיאלוג איתם אתה רוכש תובנות על החיים, אתה לומד מהם, אתה מתנגח איתם, אתה רב איתם, אתה אוהב אותם, אתה מסכים להם, אתם לא מסכים להם. זאת אומרת, התהליך הזה מתבצע בתוך משק, והטרקטור מקלטר את זבל הפרות. מי שיודע מה זה קלטור, זה מכשיר, זה קולטיבטור, זה מכשיר שאתה רותם אותו לטרקטור, מעין קלפיים כאלה, והוא נשרח אחרי הטרקטור והופך את האדמה. כמו קלישון, לא? כן, אבל עם קלפיים הרבה יותר עוצמתיות שנמצאות באדמה, לפני שזורים, לפני ששוקעים, תמיד עוברים, וברפת עוברים על הזבל והופכים אותו מדי יום. הפעולה הזאת הופכת את האדמה. עכשיו, אם אני הולך אטימולוגיה רגע לשורש של המילים, הטרקטור מקלטר, קלטור, זה קלצ'ר. קלטור, קלצ'ר מגיע מאגריקלצ'ר. זאת אומרת, קולטורה מגיעה מאגריקולטורה בלטינית, תרבות מגיעה מחקלאות, מתוך הבנה שבמקום שבו אתה הופך את האדמה, אתה נובר במעיינות התרבותיים והאנושיים והספרותיים וההיסטוריים של המשפחה, המסורת, הלאום, השפה שבה גדלת, במקום שאתה עושה את זה, תוכל להיווצר יצירה חדשה. זאת אומרת, אם אתה חושב שזה מתחיל ממך ואתה לא נובר בהיסטוריה, לא האישית, המשפחתית ולא הלאומית, זלי גורביץ' אמר לי דימוי מקסים לזה. הוא אומר, תשמע, זה כמו שאתה לוקח חץ וקשת, והחץ הוא השיר החדש שאתה כותב. ככל שתמתח אותו יותר אחורה, כן, תעבור דרך המשפחה, דרך ההיסטוריה, דרך ביאליק, דרך המדרשים, דרך התנ"ך, ככה לחץ יהיה יותר עוצמה קדימה. כן? דימוי אדיר בעיניי, כן? דימוי נפלא בעיניי, ותרבות באמת נוצרת במקום שבו אתה לא הולך להימאליה, אתה לא הולך למצ'ו פיצ'ו זה. פה בכפר ורבורג, ברפת, זאת אומרת, תנבור שם, בתוך השפה המשפחתית שלך, מתוך הדבר הזה תוכל ליצור יצירה אותנטית עם אמירה חדשה. כן? אבל לא ממקום אחר. לך אל ה-DNA שלך. אל תחפש מן היש האחר. בדיוק. נכון. אני רושם פה יחד בהילוך איתי, אבא ואני כותבים את הדף היומי. יחד, זה היחד של באמת משק עם כמה דורות. הילוך איתי. אני עובד שנים בחינוך, זאת אומרת, אחד הכללים הבסיסיים שרכשתי מתוך המשק, זה במשק אין זמן איכות, יש זמן. אבל תאמר לי, מה הדרך החינוכית שעשית אחרי אותה עבודה עם בחור נכה, שלקחת לך כפרויקט ראשוני בעצם של להתמודד עם החוויה החינוכית? שוב, זה לא היה, באותו זמן שזה קרה, זה לא היה איזו תוכנית עבודה שבה תכננתי לעשות את זה ומשם להתקדם. אני חי בלי איזה תכנון יותר מדי קדם, זאת אומרת, דבר הוביל לדבר. אז אני שם עבדתי עם אותו בחור נכה צה"ל, ובאמת סיימתי את התואר ואת תל אביב, תקופת תל אביב, וחיפשתי עבודה אחרת בחינוך. ומצאתי את עצמי במכינת עין פרת, כפר אדומים. שאני מכירה אותה. הייתי שם 5 שנים. היית מנהל שלה? הייתי 2 מדריך, ואז 3 שנים מנהל של המכינה. היא הייתה כבר בראשיתה דתית חילונית? מעורבת, כן. מכינה מעורבת של דתיים חילונים, שם באמת נחשפתי לארון הספרים היהודי. זאת אומרת, אני עד גיל 29-30 שהגעתי לעין פרת, אני אומר בכנות, לא... כאשר כבר היה לך 2 תארים ותואר בפילוסופיה של מדעים. כן, אבל לא... כן. פעם ראשונה שפתחתי דף גמרא היה בגיל 30, זאת אומרת, משנה, גמרא, תורה שבעל פה לא הכרתי, מדרשים, ספרות תנאית, ספרות חז"ל, לא הכרתי את זה, וזה דרך פרופסור אהוד לוז, כן. שהוא היה מורי ורבי שם 5 שנים מדגניה. אישיות... הבן של קדיש. הבן של קדיש לוז, נכון. ביקשתי את אהוד. שהוא נפטר לפני כמה חודשים. כן. והוא, אני יצקתי מים על ידיו שם ב5 שנותיי בעין פרת. הוא
פגשתי אדם שהוא נראה כמו אבא שלי, כמו סבא שלי, זאת אומרת קיבוצניק מדגניה, שגם בחזות וגם בשפה נראה כמו מה שאני מכיר מהמשק, אבל יש לו עוד כובע, והכובע הזה הוא כובע של איזשהו מטען תרבותי, היסטורי, רוחני, בלתי נגמר. זאת אומרת, וזה הימם אותי, זאת אומרת, וראיתי בזה, ממש זה היה מבחינתי, לא האמנתי שפגשתי אותו. זאת אומרת, אמרתי, אוקיי, מצאתי את המורה שלי, את המורה של חיי. זאת אומרת, היה פה מישהו שיכולתי להתחבר אליו ברמה הרגשית אישית, כי זאת השפה שאני מכיר. או, הנה, הוא מדבר את השפה שלי. יושבים, מדברים, אתה מרגיש שאתה מדבר עם שכן במושב. ובאותה נשימה אתה פתאום יושב איתו וקוראים איזה אגדת חז"ל ואתה עף, אני מרגיש שהמוח שלי עף, אני בגן עדן. ואחרי 5 שנים חזרתי למשק פה בכפר ורבורג. זאת אומרת, אבי היה חולה כבר מספר שנים, חולה קשה, דימנציה, מצב, הוא כבר היה איזה 2.5 שהוא לא היה בבית, היה במצב סיעודי מאוד קשה, שוכב על מיטה, ולא מזהה, לא מדבר, לא מתפקד. ואני... נקראת למשק או שבחרת? כן, לא, גם וגם. זאת אומרת, הייתה נקודה שבה הייתה פה איזושהי החלטה שאו סוגרים, או שאני חוזר. לא כאיום, כן. אבל כאיזושהי עובדה משפחתית. האחים שלי לא היו בכיוון, הבני דודים שלי לא היו בכיוון, זה משק משותף של אנחנו עם דוד שלי, אבא שלי ואח שלו, ופתאום הדילמה הזאת היא הונחה לפתחי. זאת אומרת, המקום הזה של לחזור חזרה הביתה, לרפת, או לא. והחלטתי שאני חוזר, בן ממשיך, שחטתי פרות קדושות ותליתי מגפיים.